Culture Buzz, שלום. Mi nombre es Yoram Meltzer, vivo en Jerusalén, Israel, pero en camino a Guadalajara, a la FIL, porque la FIL es una fiesta, estoy leyendo de mi cuento, Infierno. תופת. מיד ישמע פיצוץ, פיצוץ אדיר כתמיד. שבריר שנייה של השעיית החושים ואחרי הדממה. רק מתמם, מזמין, ראשוני. כאילו אין עוד בני אדם בעולם. עולם, פיצוץ, חלל ושוב עולם. צעקות בהלה מכל עבר, זעקות הפצועים, אימת השורדים, צפצופי המכשירים, צבחות סופרי החירום, המולת אדם. אין זה משנה אם הפיצוץ יבוא מכאן או מכאן, אם יגלו את המטען או שהמטען יגלה את עצמו. כך או אחרת, כתמיד, חיילים ימהרו אל המכלה ויוציאו מתוכה את הכלבים.